זוהי? מי זוהי? מי את? אני זחל, ים יפהפני הפרפר יפהפה. האמת, את יותר נראית בשלב של הגולם. מה את רוצה? לעוף מפה, אני רוצה הביתה. אם תלקקי את הפטריה הזאתי, יש מצב שתעופי. ללקק את הפטריה? מה זה יעשה לי? שתדעי לך שאני נגד כל הדברים האלה, אה? אז לא צריך. תביא רגע. על החיים ועל המוות. זו בטח הפטריה, היא בטח מקולקלת או מרוססת במשהו, והקטינה אותך. אז למה לי ערומה? את אכלת את הפטריה, למה שהבגדים שלך יקטנו? תחזירי אותי לגודל הטבעי שלי מיד. טוב, נו, יכולה להגיד לי איך אני יכולה לצאת מכאן? הדרך החוצה, זאת הדרך פנימה. סליחה, זאת לא ממש תשובה הגיונית. אני זחל, אני לא חייבת להיות הגיוני. אבל אני חייבת עזרה.